שלך. טוב, תקליט. הכל התחיל עוד אז. הגענו לטימספיק. שלושתנו. אני, תומפסון, קייטי. הגענו לחדר הלובי. שם המתין לנו שרביט. שרביט הינו הבן אדם המקסים ביותר עלי אדמות. הוא הכיר לנו את החברים, את ג'וני, את גיא, את יובל, מה הרבת אותי? את ניקיטה. כולנו הגענו לפה ביחד כדי לשחק, כדי להוכיח דבר אחד בלבד, שאנחנו, הישראלים, לא פריירים. שאנחנו, כאיש אחד, נוכל להביס את כולם, להגיע לאליפות של ה-ESL. מה, אתה לקחת חתן את יותר הגביע. גדול ממני? אנחנו, כבני אדם, משותפים וכיהודים, כעם אחד ומיוחד. למה אתה צוחק? הרסת הכל! לא יכולתי להתאפק. לא מקליט יותר, זהו. לא טוב, נו.